Letra Vav. Vivouni hasadecha Adonai, teshuatcha keimratecha, vene horfi davar, ki vatahti bidvarecha, ve'al tatzel mipi devar emet ad meod, ki lemishpatecha ihalti, ve'eshmera toratcha tamid, leolam vaed, ve'et alecha barechava, ki fikudecha darashti, ve'adabera be'edotecha, neged melachim ve'lo evosh, ve'eshtasha be'mitzvotecha, asher ahavti, ve'esach apai el mitzvotecha, Asher ahavti ve'asiha behukecha. Letra Zayin. Zechor davar le'avdecha al asher ihaltani. Zot nechamati be'oni ki imratcha hiyatni. Zedim helitzuni ad meod mitoratcha lo natiti. Zacharti mishpatecha meolam, Adonai vaet neham, zal'afa ahazatni mereshaim, ozvei toratecha, zemirot hayuli hukecha, beveit megurai, zacharti balaila shimcha Adonai, vaeshmera toratecha, זאת הייתה לי, כי פיקודך נצרתי. לטרה ח' חלקי אדוני אמרתי, לשמור דבריך, חיליתי פניך בכל לב, חנני כאמרתך, חישבתי דרכי, ואשיבה רגלי אל עדותיך, חשתי ולא התמהמתי, לשמור מצוותיך, חבלי רשעים עבדוני, תורתך לא שכחתי, חצות לילה אקום להודות לך, על משפטי צדקך, חבר אני, לכל אשר יראוך, ולשומרי פיקודיך, חסדך, אדוני מלאה הארץ, חוקיך למדני. לטרה תית. טוב עשית עם עבדך, אדוני כדבריך, טוב טעם ודעת למדני, כי במצוותיך האמנתי, תרם עיני אני שוגג, ואתה אמרתך שמרתי, טוב אתה ומטיב, למדני חוקיך, תפלו עליי שקר זדים, אני בכל לב אצור פיקודיך, תפש כחלב ליבם, אני תורתך שיעשעתי, טוב לי חיוניתי, למען אלמד חוקיך, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף. יוד. ידיך עשוני ויכוננוני, הבינני ואלמדה מצוותיך, יראך, יראוני וישמחו, כי לדברך איחלתי. ידעתי, אדוני, כי צדק משפטיך, ואמונה איניתני. יהינה חסדך לנחמני, כאמרתך לעבדך. יבואוני רחמך וחיה, כי תורתך שעשועי, יבושו זדים,
כי שקר יבטוני, אני אשיח בפיקודיך, ישובו לי יריך, ויודעי עדותיך, יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. לטרה כף. קלטה לי תשועתך נפשי, לדברך איחלתי, קלו עיניי לאמרתך, לאמור מתי תנחמני, כי הייתי כנוד בכיתור, חוקיך לא שכחתי, כמה ימי עבדך, מתי תעשה ברוטפי משפט, קראו לי זדים שיחות, אשר לוח את תורתך, כל מצוותך אמונה, שקר דפוני עוזרני, כמעט קילוני בארץ, ואני לא עזבתי פיקודך, כחסדך חייני, ואשמרה עדות פיך. לטרה למד. לעולם אדוני, דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך, כוננת ארץ ותעמוד, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, לולי תורתך ששועי, אז עבדתי בעוני. לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני, לך אני הושיאני, כי פיקודיך דרשתי, לי קיוו רשעים לאבדני, עדותיך את בונן, לכל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. לטרה נון. נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה, לשמור משפטי צדקך, נעניתי עד מאוד, אדוני חייני כדבריך, נדבות פי רצן אדוני, ומשפטיך למדני, נפשי בכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי, ומפיקודיך לא טעיתי, נחלתי עדבותיך לעולם, כיססון ליבי המה, נתיתי ליבי לעשות, חוקיך לעולם עקב. לטרה סמך. שאפים שנאתי, ותורתך אהבתי, סטרי ומגיני אתה, לדברך איחלתי, סורו ממני מרעים, ועצרה מצוות אלוהי, שמחני חיימרתך וחיה, ואל תבישני מסברי, שעדני ואיבשע, ואשע בחוקיך תמיד, סלית כל שוגים, מחוקיך כי שקר תרמיתם, סיגים השבטת חורישי ארץ, לכן אהבתי עדותיך, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. לטרה עין. עשיתי משפט וצדק, בל תניחני לעושקי, ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זדים, עיניי קלו לישועתך, ולאמרת צדקך, עשה עם עבדך כחסדך,
וחוקיך למדני, עבדך אני, הבינני, ואדע עדותיך, את לעשות לאדוני, הפרו תורתך, על כן אהבתי מצוותיך, מזהב ומפז, על כן כל פיקודי חולי שרתי, כל אורח שקר סניתי. לטרה פי. פלאות עדבותיך, על כן נצרתם נפשי, פתח דבריך יאיר, מבין פתאים, פיפרתי ואש אפה, כי למצוותיך יאהבתי, פנה אליי וחנני, כמשפט לאוהבי שמך, פעמי אכן באמרתך, ואל תשלט בי כל אבן, פדני מעושק אדם, ואשמרה פיקודיך, פניך אר בעבדך, ולמדני את חוקיך, פלגי מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך. לטרה צדיק. צדיק אתה, אדוני, וישר משפטיך, ציווית צדק עדותיך, ואמונה מאוד, צימתתני קנאתי, כי שכחו דבריך צרי, צרופה אמרתך מאוד, ועבדך אהבה, צעיר אנוכי ונבזה, פיקודיך לא שכחתי, צדקתך צדק לעולם, ותורתך אמת, צר ומצוק מצאוני, מצוותיך שעשועי, צדק עדבותיך לעולם, הבינני ואחיה. לטרה קוף. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך אצורה, קראתיך הושיעני, ואשמרה עדותיך, קידמתי בנשף, באשביה, לי דברך ייחלתי, קידמו עיניי אשמורות, לשיח באמרתך, קולי שמעה כחסדך, אדוני כמשפטיך חייני, קרבו רודפי זימה, מתורתך רחקו, קרוב אתה, אדוני, וכל מצוותיך אמת, קדם ידעתי מעדותיך, כי לעולם יסדתם. לטרה ריש. ראוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי, ריבה ריבי וגאלני, לאמרתך חייני, רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו, רחמך רבים אדוני, כמשפטיך חייני, רבים רדפי וצרי, מעדבותיך לא נטיתי, ראיתי בוגדים ואת קוטעת, אשר אמרתך לא שמרו, ראה כי פיקודיך אהבתי, אדוני כחסדך חייני, ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. לטרה שין. שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי, סס אנוכי
על אמרתך, כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואתה אהבה, תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול. סיברתי לשועתך אדוני, ומצוותיך עשיתי. שמרה נפשי עדותיך, ואוהבם מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, כי כל דרכי נגדך. לטרה תף. תקרב רינתי לפניך אדוני, כי דברך הבינני. תבוא תחינתי לפניך, כאמרתך הצילני. תבענה שפתי תהילה, כי תלמדני חוקיך. טען לשוני אמרתך, כי כל מצוותיך צדק. תהייתך לעוזרני, כי פיקודיך בחרתי. תאהבתי לשועתך אדוני, ותורתך ששועי. תחי נפשי ותהללך, ומשפטיך יעזרוני. תהיתי כשה עובד בקש עבדך, כי מצוותיך לא שכחתי. קפיטולו 98, פרק צדיק ח'. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו. לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו. לבית ישראל ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויוש ובה, נהרות ימחה וחף, יחד הרים ירננו לפני אדוני. כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. קפיטולו 99, פרק צדיק ט. אדוני מלאך ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול, ורם הוא על כל העמים. יודו שמך גדול ונורא, קדוש הוא. ועוז מלך משפט אהב, אתה כוננת מישרים. משפט וצדקה בעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להדום רגליו, קדוש הוא. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו, אתה עניתם, אל נושא היית להם,
ונוקם על עלילותם רוממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. קפיטולו סיין, פרק קוף. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. קפיטולו 120, פרק קכ. שיר המעלות אל אדוני בצרת לי, קראתי ויענני, אדוני הצילה נפשי משפת שקר, מלשון רמיה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמיה? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים, אויה לי כי גרתי משך, שכנתי עם אהולי כדר, רבת שכנה לה נפשי עם שונא שלום, אני שלום וכי אדבר המה למלחמה. קפיטולו 120, פרק קוף חף א'. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מקורע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. קפיטולו 122, פרק קוף חף בית. שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו, בשעריך ירושלים, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים, שבטיה עדות לישראל, להודות לשם אדוני, כי שמה ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי, אדבר נא שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. קפיטולו 123, פרק קוף חף גימל. שיר המעלות, אליך נשאתי את עיניי, היושבי בשמיים. הנך עיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שבחה אל יד גבירתה,
כן איננו, אל אדוני אלוהינו, עד שיחננו. חננו, אדוני חננו, כי רב שבענו בוז, רבת שבעלה נפשנו, הלג השננים, הבוז לגאי יונים. קפיטולו 125, פרק קכ"ה. שיר המעלות, הבוטחים באדוני, כהר ציון לא ימות לעולם ישב, ירושלים הרים סביב לה, באדוני סביב לעמו, מעתה ועד עולם, כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולת ידיהם. היטיב אדוני לטובים ולישרים בליבותם, והמתים עקלקלותם יוליכם אדוני את פועלי האוון. שלום על ישראל. קפיטולו 126, פרק קכ"ו. שיר המעלות, בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים, אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה, אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שוב אדוני את שביתנו, כאפיקים בנגב, הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע, בו יבוא ברינה, נושא אלומותיו. קפיטולו 127, פרק קכ"ז. שיר המעלות לשלמה, אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. שב לכם משכימי קום, מאחרי שבט, אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לידידו שינה, הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים, אשרי הגבר, אשר מילאת אשפתו מהם, לא יבושו, כי ידברו את אויבים בשער. קפיטולו 128, פרק קכ"ח. שיר המעלות, אשרי כל ירי אדוני, ההולך בדרכיו, יגיע כפך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשתך כגפן פוריה, בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר, ירא אדוני, יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. קפיטולו 129, פרק קכ"ט. שיר המעלות, רבת צררוני מנעורי, יאמר נא ישראל,
רבת צררוני מנעוריי, גם לא יכלו לי, על גבי חרשו חורשים, הריחו למען איתם, אדוני צדיק, קיצץ אבות רשעים, יבושו ויסוגו אחור, כל שונאי ציון, יהיו כחציר גגות, שקדמת שלף יבש, שלא מילך פה, קוצר ויחיצנו מאמר, ולא אמרו העוברים, ברכת אדוני עליכם, ברכנו אתכם בשם אדוני. קפיטולו 130, פרק קוף למד. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, עם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחה למען תיברא, קיוויתי אדוני קיוות הנפשי, ולדברו הוחלתי, נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו.